שלום לכולם, נושא השיעור היום צמצום שברים. אני שמח שהצטרפתם אליי, אני עירה. בואו נתחיל. מה נלמד היום? היום נלמד על צמצום שברים. נחזור על המושג הרחבת שברים. נתרגל צמצום שברים. ונסכם את השיעור בתובנות שלנו. מה להביא לשיעור? עיפרון ודף לכתוב עליו. נתחיל. לקראת פתיחת הארוחת בבית ספר צבעו לוי, נבו וטוהר לוחות זהים. כל אחד מהם צבע חלק מהלוח שלו. לוי צבע רבע מהלוח. נבו צבע 2/8 מהלוח. טוהר צבעה 1/5 מהלוח שלה. מי מהילדים צבע חלק גדול יותר? פיתרו עכשיו במחברת. לרשותכם 2 דקות. מצוין. בואו נמשיך. בואו נראה את הפתרון. השוואה בין שטחי הצביעה של הילדים. המלבן הגדול מציין את כל המלבן של הילדים צבעו. לוי חילק את המלבן ל4 חלקים וצבע חלק אחד רבע. נבו חילק את המלבן הגדול ל8 חלקים וצבע 2/8. תואר חילקה את המלבן ל5 חלקים וצבעה 1/5. החלקים שצבעו לוי ונבו הם שווי שטח, ואילו השטח שצבעה תואר קטן יותר. מה אנחנו כבר יודעים? הרחבה בגורם 2, כלומר שליש, שווה 2/6, כשאני מכפיל גם את המונה וגם את המכנה פי 2. הרחבה בגורם 6, שליש שווה 6/18, כשאני מכפיל גם את המונה וגם את המכנה פי 6. למדנו שכאשר כופלים מונה ומכנה של שבר נתון באותו מספר פרט ל-0, מתקבל שבר השווה לשבר הנתון. למדנו שניתן להרחיב כל שבר באין סוף גורמים. עכשיו לומדים. לפניכם מלבן המחולק ל10 חלקים שווים. 4 מהם צבועים. אם נאחד כל 2 חלקים לחלק אחד, נקבל 5 חלקים שווים, ש2 מהם צבועים. 4 עשיריות במלבן הראשון שצבוע בתכלת,
שווים לשתי חמישיות במלבן השני שצבוע בירוק. השבר צומצם בגורם 2, המונה חולק ב-2 וגם המכנה חולק ב-2. התקבלו שני שברים השווים זה לזה. אפשר לאחד כל 6 חלקים לחלק אחד ולקבל 3 חלקים שווים, שמתוכם אחד צבוע. לפניכם מלבן המחולק ל-18 חלקים שווים, 6 מהם צבועים. 6 חלקים צבועים מתוך 18 חלקים, כשאני מצמצם, מאחד כל 6 חלקים לחלק אחד, אני מקבל חלק אחד צבוע מתוך 3. 6 חלקים צבועים בצבע תכלת שווים לחלק אחד צבוע בצבע ירוק. השבר צומצם בגורם הצמצום 6. המונה חולק ב-6 והמכנה חולק ב-6. התקבלו שני שברים שווים. 6 לחלק ל-18 שווה לשליש. כשמחלקים את המונה ואת המכנה של שבר נתון באותו מספר, פרט ל-0, מתקבל שבר השווה לשבר הנתון. בואו נמשיך. עוד קצת על צמצום שברים. צמצום, כמו שראינו קודם, 6 לחלק ל-18 שווה לשליש, כשאני מחלק גם את המונה וגם את המכנה פי 6. הרחבת שברים, שליש, שווה ל-6 לחלק ל-18, כשאני מרחיב בגורם ההרחבה 6. ואני רואה שצמצום והרחבה הן בעצם פעולות הפוכות. חשוב לדעת, בפעולת ההרחבה כופלים מונה ומכנה באותו מספר פרט ל-0. אפשר לצמצם שבר כשיש מספר פרט ל-0, גם מונה של השבר וגם המכנה מתחלקים בו. לדוגמה, השבר 8/12. המונה והמכנה הם מספרים זוגיים, ולכן בטוח ששני המספרים מתחלקים ב-2. אך חשוב לבדוק אם יש גורם יותר גדול המתחלק בשניהם. במקרה זה כן, הגורם הוא 4. 8 לחלק ל-4, 2. 12 לחלק ל-4, שווה 3. 8/12 שווה לשני שליש, שאני נעזר בגורם הצמצום 4. אפשר גם לצמצם בשני שלבים או יותר. 8 לחלק ל-12, אני אעזר עכשיו בגורם הצמצום 2. ואני אראה ש-8 לחלק ל-12 שווה ל-8 לחלק ל-2, לחלק ל-12 לחלק ל-2, שווה 4/6. 8 לחלק ל-12 שווה 4/6. והשלב הבא, שוב אני אחלק, אשתמש בגורם הצמצום 2. 4/6 שווה לשני שליש, שאני שוב נעזר בגורם הצמצום 2. העתיקו למחברת את השברים שלפניכם. צמצמו את השברים. כתבו ליד כל אחד מהם את גורם הצמצום. לרשותכם 3 דקות.
יופי, בואו נמשיך. אני מקווה שהצלחתם לצמצם יפה. אחרי שצמצמתם, אתם יכולים למיין את השברים שצמצמתם לתוך הטבלה הזו. לרשותכם שתי דקות. מצוין. אני בטוח שהצלחתם, בואו נראה. ראינו ששלושה רבעים בעצם שווים ל-9 חלקי 12 ושווים ל-5 חלקי 20, ואחרי שצמצמתם את 27 לחלק ל-36 גיליתם שזה גם שלושה רבעים. ושני שליש שווים ל-4 שישיות, וכשצמצמנו את 14 לחלק ל-21 גילינו שהוא גם שני שליש. וגם 30 לחלק ל-45. חמישית שווה ל-5 לחלק ל-25, ול-7 לחלק ל-35, ול-15 לחלק ל-75. מעולה, כל הכבוד. בואו נראה. עכשיו צריך להשלים את המכנה ולכתוב את גורם הצמצום. חסר לי פה מכנה. אני יודע ש-27 לחלק ל-45 שווה ל-3 לחלק למשהו. חסר לי פה מכנה. כדי למצוא את גורם הצמצום, אני אחלק את 27 לחלק ל-3. את המונים אני אחלק אחד בשני. 27 לחלק ל-3 שווה 9. מצאתי ש-9 הוא גורם הצמצום שלי. כדי למצוא את המכנה החסר, אני אחלק את המכנה בגורם הצמצום. 45 לחלק ל-9 שווה 5. המכנה הוא 5. העתיקו למחברת והשלימו במקומות המתאימים. לרשותכם שתי דקות.
ממשיכים. היה לנו 15 לחלק ל-20 שווה ל-3 לחלק ל... מצאנו שגורם הצמצום הוא 5 בעזרת התרגיל 15 לחלק ל-3, ומצאנו שהמכנה הוא 4 בעזרת התרגיל 20 לחלק ל-5 שווה 4. תרגיל ב' מצאנו שהמכנה הוא 10 בעזרת גורם הצמצום 2. מצאנו את גורם הצמצום בעזרת התרגיל 14 לחלק ל-7 שווה 2, ומצאנו את המכנה בעזרת התרגיל 20 לחלק ל-2 שווה 10. בתרגיל ג' אמרנו שאפשר לצמצם בכמה שלבים, 2 או יותר. אז ראינו ש-45 לחלק ל-90 מתחלק קודם כל בגורם הצמצום 9. מצאנו את זה בעזרת התרגיל 90 לחלק ל-10. ואז מצאנו את המונה 5. 45 לחלק ל-9 שווה 5. ואת זה ניתן להמשיך לצמצם בגורם 5. מצאנו אותו בעזרת התרגיל 10 לחלק ל-2 שווה 5. ואז מצאנו שגורם הצמצום הוא 5, וגילינו 5 לחלק ל-5 שווה 1. נסכם. צמצום שברים, כאשר אנו מחלקים מונה ומכנה של שבר באותו מספר שלם וחיובי השונה מ-1, פרט ל-0. חשוב לבדוק מהו גורם הצמצום הגדול. למדנו שאפשר לצמצם שבר בשלבים, בכל שלב לצמצם בגורם צמצום. תודה על ההקשבה. אני מקווה שתעשו שימוש מושכל בכלים שלמדתם היום.